מבקשת. ההסתדרות היא התנועה החברתית הגדולה במדינת ישראל. זה מצא חן בעיניכם, זה לא... אני חברת הסתדרות. אני יודע שהייתם מעדיפים שזה יהיה פורום פועלת אולי במקומם. מה הקשר לפורום פועלת? טוב, רמי. אבל ההסתדרות עדיין מתערבת במבנים נדירים. חבר'ה, יש לי עוד... שצריך, שימו עליהם לא פחות, להציל את החברה. מי אתה אתה דיקטטור, אתה קומוניסט. לא, לא, הוא לא...